נוסעים יקרים, זו האטה מתוכננת, מיד מעלים את המהירות. הרוקב לעיזה, הדה תברטורת מוברמג', סנעודו חלני לסורעת המיטלית. Dear passengers, this is planned slowing. We'll speed the system shortly. עשור עם מוזר עכשיו. לא, לא, אל תעשה את זה. זה היה יותר מהר פעם שם, לא? כן, גם נראה לי. יכול להיות שתלוי בהלוך וחזור. לא. גלגלים, אותם גלגלים. מה זה, גלגלים? שלב הטכניון יש אוטובוסים. מה את יכולה שיש? בוא נגיד עם אוטובוסים. אני מפחד את הזמן. נוסעים יקרים, זו האטה מתוכננת, מיד מעלים את המהירות. הרוקב לעיזה, הדה תברטורן מוברמג', סנעודו חלני לסורעת המיטלייה. Dear passengers, this is planned slowing. We'll speed the system shortly. משקל זה מכיל את הדבר הזה.
מעניין. לא, מי שזה כן מבול של נושאים. ארבע, כמה יכולים לקלסטור? נושאים יקרים, אנו מאחלים לכם נסיעה טובה ומענה. ארוכב ולעזה. נתמנה לכם רחלת מואפקה ושייקה. Dear passengers, we wish you a pleasant journey. נוסעים יקרים, זו האצה מתוכננת. מיד מעלים את המהירות. הרוכב לעזה. هذا تباطؤ مبرمج. سنعود حالا إلى السرعة المثالية. Dear passengers, this is planned slowing. We'll speed the system shortly. Central Technion Station. Hmm? No, not the Technion. אחד לימודים הענק. בניינים מיניים. אני עושה את עבודת כנראה מטופחת. משקעת, לא? משפט. אם זה לוקח 25 דקות מלמטה, זה כל כך מקצר? אתה עכשיו, אני עושה מכנס סביבים. זה כל כך מקצר? נהיה, רכי. אתה באוטובוס לוקח 13 שעה. יכול להיות. זה בעיה. כן, אז כן. נכון? כן.
של גורטי בא לי. לא, לא, לא. איי, איי, איי. זימנת לך את זה. זו עצירה, את אומרת? שידעת גם כאילו שהתעקע פה יחד איתי. איך אני אדעת את זה? מגדלת עמי מרחק. איזה? זה לא את מגדלת עמי. זה נראה כמו מגדלת עמי. יכול לך? הוא יש לו. אמפי שלא תהיה, אני לא מסתכלת. אל תסתכלי. סכנות שלנו קופצי? אני לא מסתכלת. תקטין כאן, שיש מתחת אדם. אתה משני המגיל, לא? משני המגיל. איך אמרי? גם אני, אני פרחל. יאז, יש לי בסביבת את השאר, חבל את השם נפל. בעיינו. נוסעים יקרים, זו עצירת מערכת. מיד מפעילים. הרוכב ולעיזה. הדה תווקפון מן הנירם. سنشغل حالا. Dear passengers, this is system stop. We'll operate shortly. זה רכבת. זה רכבת רגילה, זה לא... לא, איך רכבת נפלה ממנה? לא, היא השתחררה ביפו. לא, זה לא רכבת. כן, זה לא רכבת. נו, באיטליה? כן. נו, זה רכבת. זז. זה לא רכבת, זה רכבת. הם זזים, אנחנו לא. אנחנו זזים. ולאט לאט זז. מי ריק? אני מסתכלת. מה אתה מסתכל? הייתה זאת הנהנה. כן, זה שזה יוצא זה מפריע לדיבה. כשזה זה...
זה ביג. כן. איזה קטע? מה שאני רוצה לצפון? מה זאת אומרת? 28 קרונות? לא, 79. מאחורנו יש גומח בעל 112. 60, 86, אין, אז אתה מספר אותך. מספר את תקן. איזה מספר? אנחנו? אנחנו 63. ואתה כאילו... נוסעים יקרים. זו האטה מתוכננת, מיד מעלים את המהירות. הרוגב ולעזה, הדה תבטואן מוברמג' סנאודו חלני לסורעת המיטלי. Dear passengers, this is plan slowing. We'll speed the system shortly. נוסעים יקרים, זו עצירת מערכת, מיד מפעילים. הרוכב ולעזה, הדה תווקף מן הנירם, סנושגל חלה. Dear passengers, this is system stop, we'll operate shortly. תקלו את החנות ממשיך. לא, לא, יש עוד. אתה רואה רכבלים קטנים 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 שם? שם איפה המכוניות? איפה שהצהוב נראה לי המרכזית. לא? צריך שיהיה את הקניון. נוסעים יקרים, אנו מאחלים לכם נסיעה טובה ומהנה. הרוכב ולעזה. נתמנה לכם רחלת מואפקה ושייקה. Dear passengers, we wish you a pleasant journey. הנה זה שם, אתה רואה? שם. אנחנו קרובים. עשינו 200 סיבובים עוד שמצאנו. זה מה שאתה זוכר, זה מה שראינו, שלא יודע איך להגיע אליו. אבל אתה רואה כי מפה אין עלייה. וזה התחנה האחרונה פה? כן. לא, לא זאת. לא זאת, כן, זאת שהבאה, כן. אתה רואה, כנראה בעתיד הם יפתחו, אתה רואה איפה שזה פתוח? אולי כזה של יציאה ועלייה גם. Dear passengers, we wish you a pleasant journey. זה עוד בלבס, בלבדת המפחית.
אני יודעת שבירידה זה יותר מפורט. Station, Central Station.